על ענפי שיטה. שם הלחן הרוסי, שמחברו אינו ידוע ושאין לו מילים ברוסית, זמן שלא יחזור. מילים בעברית, נתן יונתן. באוקטובר 1948 הופיע בכתב העת בשער ביטאון החטיבה הצעירה של מפלגת הפועלים המאוחדת מפם, שיר בשם על ענפי שיטה שכתב אחד נתן קליין למנגינה רוסית. עד מהרה הפך השיר לאחד האהובים שברפרטואר השירים הרוסיים של תנועות הנוער. נתן קליין, שמוכר יותר בשם נתן יונתן, היה באותה תקופה חבר קיבוץ שריד, מחנך של קבוצת לפיד במוסד החינוכי שבקיבוץ. רבות מהמנגינות שחיבר להן מילים הביאה לו המורה למוזיקה באותו מוסד חינוכי, צפירה אשתו. כשנתן יונתן כתב את המילים לאותה מנגינה, היא כבר הייתה מנגינה נשכחת, לא רק בארץ. צפירה אינה זוכרת במדויק, לדעתה היא שמעה את המנגינה ברדיו, אולי ברדיו מוסקבה, וייתכן שמשום ששמעה רק פעם אחת, היא לא זיהתה את המנגינה כולה, והמילים שכתב נתן יונתן הן רק לחלק מהמנגינה המקורית. מנגינת הוולס הייתה פופולרית כמוזיקה לריקוד ללא מילים בתחילת המאה ה-20. היא הופיעה במספר תקליטים, ביניהם ברוסיה, הבולט בכולם תקליט של חברת קולומביה מארצות הברית בביצוע תזמורת קולומביה. הפרט המעניין הוא שעל מדבקת אותו תקליט נרשם השם הרוסי של המנגינה זמן שלא יחזור, ליד השם הגדרה ולס ארמני, מוזיקה א' רוזנברג, כל זה באותיות קיריליות, אותיות הכתב הרוסי. תווי הוולס, ללא מילים, נמצאים בספריית הקונגרס, וגם מעליהם הכותרת ברוסית. עד היום, טרם התגלה מיהו אותו א' רוזנברג, והאם הוא הלחין את המנגינה, או רק איבד אותה לתזמורת. ולא, האם הוולס היה ממש ארמני, או שהוא רק נכתב בסגנון ארמני. נשמע את להקת האחים והאחיות עם הסולנית ורדה סגי, ואחריהם תזמורת קסמת בהקלטה מ-1940 של מנגינת הוולס הרוסי זמן שלא יחזור במלואה. על ענפי שיטה. על ענפי שיטה, עד העלתה, על עלי הרוח הלל, ובעלתה שם ישבה כיתה, וזמרה לך שיר יעל. נצפה ונייחל, זיו עינייך יעל, ורחוק רחוק עוד יעל, עם השחר הצוהל, הוא רחוק רחוק עוד יהל, עם השחר הצוהל, בין סבכי שיטה נחה עלתה, השואל נוגוד מיילל, ובעלתה מרדמה כיתה, רק שירך עוד מצלצל. נצפה ונייחל, זיו עינייך.